מכירים את HubSpot? אחד מכלי ה-CRM הכי מוכרים בעולם, אם לא הכי מוכר. אז ל-HubSpot יש בלוג. הבלוג הזה הוא סופר פופולרי, או לפחות היה פופולרי. HubSpot איבדה בסוף 2024 80% מהטראפיק לבלוג שלה, וזה עדיין נמשך. שימו לב לירידה הזאת, שימו לב לקריסה הזאת. אז לבלוג שלהם היו בסביבות 10 מיליון ביקורים בחודש, ועכשיו הם התרסקו לרמה של בין 1.5 ל-1.9 מיליון ביקורים כל חודש. אבל למה הם התרסקו בצורה הזאת? למה הגרף יורד בכזאת חדות? משתי סיבות. אחד, AI. בסופו של דבר, הבלוג הזה עונה על שאלות מאוד מאוד פשוטות ואינפורמטיביות, שאתם יכולים לקבל את התשובה הזאת גם בכלי AI, גם ב-AI Overview, ChatGPT, Perplexity וכדומה. הדרך שבה אנשים מחפשים השתנתה ב-2022 עם ההשקה של ChatGPT. אנשים לא אוטומטית מחפשים בגוגל, הם מחפשים בכלים אחרים, וגם אם מחפשים בגוגל, אם ראיתם לאחרונה, התשובה מתקבלת ב-AI Overview וב-AI Mode, ואתם לא מקבלים את הכלי. אז מה הבעיה? הבלוג של HubSpot היה מבוסס על נושאים שהם סופר אינפורמטיביים, כאלה שאתם יכולים לקבל את התשובה כבר בצ'אטבוטים. אם אנחנו נסתכל על נתונים סטטיסטיים, 9 מכל 10 חיפושים ב-AI Overview היו אינפורמטיביים. אבל זאת רק הסיבה הראשונה. מה הסיבה השנייה? הסיבה השנייה שגוגל לא רוצים לתת להם את הטראפיק הזה יותר. ופה מדובר לא רק ב-HubSpot, מדובר בעוד מלא אתרים שנפגעו בעדכונים האחרונים. אז הבלוג שלהם כלל גם דברים שקשורים לציטוטים מפורסמים. דברים שיש להם המון חיפושים והמון טראפיק, אבל לא קשורים לנושא של העסק. מה זאת אומרת? הם לא נותנים ערך ללקוח הפוטנציאלי של HubSpot. אז מה אתם יכולים לעשות בשביל לא לסיים כמו HubSpot? אסטרטגיה. דבר ראשון, תענו על חיפושים טרנזקציונליים, ואז תתקדמו הלאה. מה זה אומר חיפושים טרנזקציונליים? מי שמחפש שירות מסוים או מוצר מסוים, הוא כבר רוצה לקנות אותו או לזכור את השירות שלכם. כשאתם יוצרים תוכן אינפורמטיבי, אל תיצרו סתם תוכן אינפורמטיבי, תיצרו תוכן אינפורמטיבי שעונה על שאלות שלקוח פוטנציאלי שלכם יכול להיות היה שואל. גם אם לא תקבלו את הטראפיק הזה, לא קרה כלום, כי אתם תקבלו את התשובה ב-ChatGPT או ב-Overview, וזה טוב למוניטין שלכם. מה שיקרה פה, שאנשים יחזרו ויחפשו בגוגל את המותג הספציפי שלכם, ואתם תקבלו את המחיר. איך אני יודע את זה? כי כמות החיפושים בגוגל, לא רק שהיא לא ירדה, היא עלתה ב-20%. ולא רק שהיא עלתה ב-20%, מספר החיפושים שכללו מותג מסוים, הם 44% מהחיפושים בגוגל. מה שאומר שאם אתם יכולים לענות לשאלות של לקוחות שלכם, תעשו את זה. גם אם לא תקבלו את הקליק, אתם מקבלים את הבוסט של המוניטין, שאחרי זה יחפשו אתכם בגוגל. אבל איך אתם מודדים את זה? מספר החיפושים שלכם בגוגל נמצא בעלייה, ומספר הקליקים שהגיעו אליכם לאתר, כדיירקט או כחיפוש בגוגל של המותג שלכם, גם נמצא בעלייה.